יש מלחין אופרה אחד שאפשר להגיד שהוא ההיצ'קוק של עולם האופרה, זה ורדי. ורדי יודע לכתוב אופרות שהן כל כך מפחידות ומותחות, שמשאירות את הצופה כל הזמן על קצה הכיסא. ובאופרה אל טרובטורה, יש לנו את הדמות המושלמת כדי לעשות את זה, הדמות של אזוצ'נה, שהיא מכשפה, צועניה, דמות שחוזרת בהרבה סיפורים של אופרות של ורדי. הרבה פעמים היא הדמות שכולם מסתכלים עליה כעל הזקנה המשוגעת, אבל הרבה פעמים היא גם זו שאומרת את האמת, והיא זו שצופה וחוזה לפני כולם את הסוף המר של הסיפור. במקרה של איל טרובטורה, אזוצ'נה היא דמות ראשית, והסיפור נסוב בעיקר סביב מערכת היחסים שלה עם הבן שלה. ובאריה, אסטרידה לוואמפה, אחת האריות הכי מפורסמות למצו סופרן בכלל, ובוודאי מתוך האופרה הזו, זו אריה שהיא כולה פחד ורעדה, כאשר אזוצ'נה נזכרת אל מול המדורה בחברת החברים שלה, הצוענים האחרים, ובחברת בנה, נזכרת איך העלו את אימא שלה על המוקד. זה היה רגע מאוד דרמטי בחיים שלה, ובהמשך הסצנה היא ממשיכה לאריה גדולה נוספת, שבה היא בעצם חושפת לנו את האמת מאחורי הסיפור שלה עם הבן שלה, שהוא לא באמת הבן שלה, והעניינים רק הולכים ומסתבכים. אבל ברגע הזה, כשאזוצ'נה מסתכלת על הלהבה ומכה בה הזיכרון של הסצנה המאוד מאוד קשה עם אימא שלה, ורדי מצייר לנו בצלילים את אחד הרגעים הכי מקפיאים ומותחים בכל האופרה. זה מתחיל בליווי המאופק אך רודף של התזמורת, שמנגנת כל הזמן בשקט לאורך כמעט כל האריה. אחר כך, כשאזוצ'נה מתחילה לשיר, היא שרה עם דגשים שוורדי כל הזמן כותב לה, דגשים שגורמים לנו להרגיש כאילו היא בעצמה נבהלת מהמחשבות שלה, וטרילים שממש מציירים לנו את הריקוד של הלהבות. בואו נשמע את הפרזה הראשונה של האריה. אחר כך אזוצ'נה ממשיכה בין הזיה למציאות, ואנחנו כל הזמן מרגישים שהיא ספק מנסה להיזכר באותו רגע מפחיד וקורע לב, ספק מנסה להדחיק אותו. אז יש רגעים שהזיכרון תוקף אותה ומשתלט עליה, ואז ורדי כותב לה איזושהי פרזה בפורטה מתפרץ, ורגע אחר כך פתאום היא מנסה לקחת צעד אחורה ושרה פתאום בפיאנו. ולאורך כל האריה יש לנו את הלהבות המלחשות הרוקדות, והשיא המתפרץ שלהן הוא כשאזוצ'נה מתארת איך הלהבה עולה כל כך גבוה שהיא כבר נושקת לשמיים, ואז ורדי נותן לה טריל ארוך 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 ומרקד שעולה להתפרצות של סוף הבית. אחרי המעבר של התזמורת, אנחנו מחכים לשמוע מה יבוא הלאה. ואז ורדי כותב בעצם את אותו בית בדיוק אותו דבר שוב. אבל מה שמפריד בין שני הבתים האלה הוא הפסקה ארוכה ובלתי צפויה, שבה בעצם אנחנו מרגישים שאנחנו לא יודעים מה אזוצ'נה הולכת להגיד לנו. כמובן שבהמון מגוון של בימויים אפשר לעשות הרבה דברים שונים בהפסקה הזו, ולהמשיך את הבית השני בכל מיני אופנים, אבל בואו תראו כמה האורך של ההפסקה הזו הוא משמעותי להתפתחות של הדרמה של האריה. אז בעצם אחרי ההפסקה הזו, מקפיאת הדם, כל דבר יכול לקרות, וזה רק מחזק את התחושה שאזוצ'נה ספק נמצאת איתנו, ספק נמצאת בעולם של הזיה. אז הנה לפניכם האריה הדרמטית ומקפיאת הדם של ההיצ'קוק של האופרה, האריה של אזוצ'נה. Yeah.
piacere.